הלאה חברים, בסרטון הזה אני אראה לכם איך נרשמים ל-K Merchant. בסך הכל אתם לוחצים על הקישור שקיבלתם ממי שקיבלתם אותו, ואתם תראו פה תחת קארד ברז רפל ה-ID את היוזר נאים שלו. לא ניתן כרגע להירשם אם אתם לא תחת מישהו, כן? חייבים להירשם תחת מישהו, אז העסקים שבאים שירשמו תחתיכם או מישהו אחר, זה מה שאתם מבינים, אבל חייב להיות פה קארד ברז רפל ה-ID. ואתם ממלאים את כל הפרטים, אימייל, יוזר נאים, פרסט נאים, כל הדברים הפשוטים, ממש ממש פשוט, אתם צריכים למלא. ברגע שמילאתם, אפשר לחוץ על סיינאפ. לפני שנמשיך, אנחנו חייבים לאשר את האימייל שלנו, אז אנחנו נלך למייל ונאשר אותו. הנה המייל, אני לוחץ על Verify Email Address, ומפה אני יכול כבר להיכנס עם השם משתמש. אני אכנס. כאן נפתח הדשבורד שלנו, נמשיך לסרטון הבא.